בוקר טוב וחודש טוב. תודה שם שיתחדש אלינו החודש הזה לטובה ולברכה. ונראה את המחלוקת במה שאיך קוראים בתורה. אומר הטור בסימן תקף ג', אומר שליח ציבור קדיש תתקבל. מדוע אחרי כל סיום תפילה, סיום תפילת עמידה, אומרים קדיש תתקבל? לא משנה אם התפילה היא בלחש, נשאלתי שאלה ב-SMS, איך זה אם אחד מתפלל שחרית ואחר אומר קדיש תתקבל, אז איך יכול להגיד קדיש תתקבל? אמרתי, מה זה בערבית? מה? ככה, כולם מתפללים את תפילה בלחש, והשליח ציבור אומר קדיש תתקבל. על מה אומר קדיש תתקבל? תתקבל זאת און על תפילה בלחש. זאת אומרת שגם על תפילה בלחש אפשר לומר קדיש תתקבל. אז למעשה כל יחיד יכול לומר בסיום הזה קדיש תתקבל. אז כן, אומר השץ קדיש תתקבל, הוא מוציא מספר תורה וקורא ארבע, אין פוחתים מסביבים, אין פוחתים מרבי, והלכת כרב, דאמר דולג, פירוש כהן, קורא ג' פסוקים, לוי חוזר וקורא ואמרת, וזה פירוש דולג, שדולג לאחורה וקורא את הכבש אחד ועשירית היפה, ישראל קורא עולה תמיד עד ובראשי חודשיכם, רביעי קורא בראשי חודשיכם, ואומר קדיש ואשרי ובא לציון. זה מעניין, אומר קדיש ואשרי ובא לציון בסדר הקדושה, ומחזיר ספר תורה למקומו ועומדים להתפלל. כן, אז לא, הטור אומר אם כן שקודם קדיש וזה, יש מנהג אחר. בכל אופן, השולחן ערוך גם הוא פוסק שאומר שכך מחלקים את הקריאה, אבל הקורא הכהן ג' פסוקים בשם וידבר, ולוי חוזר וקורא וכו'. ואומר המשנה ברורה, ודאו דאגרא חולק העיקר דינא דמחבר, ולדעתו סדר הקריאה בראש חודש שהוא כהן קורא ג' פסוקים, לוי חמישה עד סוף הפרשה, השלישי חוזר וקורא ג' פסוקים האחרונים, כלומר מי עולה תמיד עד סוף הפרשה וביום השבת, והרביעי קורא זה ויין בביאור הלכה. אז בביאור הלכה בעצם יש גרסאות במסכת סופרים, ממה זה תלוי? א', איך נפרש את הגמרא במגילה שאומר רב דולג, מה דולג, איך דולג? אז זה פירוש אחד, זה נקודה אחת. ובית גרסאות במסכת סופרים, והרמב"ן מביא גרסאות, הרשב"א מקשה ואחרי הכל. מכל מקום למעשה נסיים במה שכתב הרמב"ן, אחר שהרעיש על כל המפרשים שטעו וחידש לדולג דשס קי רק על המעמדות, כלומר זה במעמדות מדלג, אבל פה לא מסיים בזה הלשון, אלא שאין להיגע במה שהונהג על פי הגאונים, כלומר אין להיגע, לא לעורר יותר מדי זה, וכל שכן בזה שאין במנהג שלהם משום איסור, וכבר שנינו על ישני אדם מפני המחלוקת, עד כאן לשונו. כלומר הרמב"ן מביא את המנהג הגרא ואומר שזה מנהג בטעות וכולי וזה, אבל בכל אופן מנהג רובם באמת לקרוא כפי שקראנו היום, אבל מנהג אשכנז כשיטת הגרא לקרוא שלושה פסוקים וחמישה פסוקים, ואחר כך חוזרים על שלושה פסוקים אחרונים, ובעזרת השם כל התפילות יעלו ודברי התורה יעלו, ואין להרעיש על מה שנהגו הראשונים. זה ביטוי מיוחד.